רגע שכולנו חגינו לו בציפייה כבר חודש. לצורך החזת תוצאות ההצבעה, אני מתכוונת להזמין לבמה. אני רוצה להזמין לבמה. אני מתכוונת... אמרנו שלא חוטפים. אמרנו שאני מזמינה אותו לבמה. אמרנו גם לראות מתחת לחגורה, כלימתת. זה מעל החגורה, זה לכל הפרצוף שלך. גבירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים סוערות את אדם אקסטר! תיקו? מה זה אומר שלא תהיה הכרעה? מה זה הפתיחה החולנית הזאת? במקרה של תיקו, אדם אקסטר יקבל את ההכרעה. טוב, האמת שאפשר לומר שזה כמעט סיוט בשבילי. לבחור בין שתי דמויות שאני... זה אכזרי. דיבורית, היא הייתה שם בשביל סלומן מהרגע הראשון. אצילית, חזקה, אוהבת. ואניגמה. היא גורמת לסלומן להבין שיש בו דברים שהוא אפילו לא ידע על קיומם. אבל אין בהבטחה. אז אחרי כל השיקולים האלה שמונחים פה לפניי, אני עשיתי את הבחירה שלי. ונערת סלומן הבאה תהיה... שאני פשוט צריכה עוד זמן להתגבר. אני יודע, לא יודע, אתה יודע, אנשים. איך תדע מה עובר להם בראש? אתה יודע, גם אני עובר תקופה די מחורבנת. אני לא מתכוון לוותר על הדבר הטוב הזה שיש לי. תן את מה שסופי נתנה לך. אתה יודע. מה, ספייס כאילו? איזה ספייס. השראה. אה, גם השראה. אז כנראה שזה מה שחסר לה, תן לי את ההרגשה הזאת, והיא תהיה... היא תהיה אש. עם אש בתוך הפח. ציור של אניגמה? כל הציורים של אניגמה. אוקיי. אני רוצה ש... תחזיר לו את המוזה שלי. זה לא נראה לך מוזר שלא... לא שיחקנו את המשחק הזה אף פעם? תחשוב על זה שכל כך הרבה בני נוער הכריחו את החברות שלהם ללבוש את התחפושת הזאת ולרחוש להם באוזן דתית אותי סלומן. אולי איפשהו מגבונים? לא, לא, היי. מה זה, חשבתי שזרקת את כל הציורים האלה. תגיד, למה שלא נהרוג אותה? את מי? את אניגמה.